חברים וחברות, אנחנו כאן נמצאים ברדיו קסם 106 FM, מכון הטכנולוגי בחולון, בשיתוף עם כל ישראל. אנחנו נמצאים היום עם עורך דין מרק לייזרוביץ' שיושב לצידי כאן באולפן, ועורך דין מרק לייזרוביץ' שהיה כאן לפני כמה שבועות. אנחנו התגעגענו עליו מאוד, אנחנו איחלנו לו כמדומני רפואה שלמה, אנחנו נאחל לו גם אתה רפואה שלמה ובריאות איתנה, ושמחים ששבת אלינו לאולפן. בוקר טוב, צפרת ולך, עורך דין מרק לייזרוביץ'. בוקר טוב, הייתי כל כך חולה בשבוע שעבר שחשבתי לפנות לחברות למימוש זכויות רפואיות. יפה לך. אבל אתה מתמחה במימוש זכויות משפטיות, כי אתה עורך דין. הם רק מתעסקים בזכויות רפואיות, ולכן, על כן, כבר אמרנו דעתנו על הנושא הזה כבר בפעם הקודמת. אתה מתמחה גם ביטוח סיעודי, ואנחנו ככה נקשור רגע את הזנב של הפרק הקודם, הפינה הקודמת, עם הראש של הפינה הזאת, בבקשה. רציתי באמת לחזק את מה שירון אמר לגבי ביטוח סיעודי או ביטוח פרטי סיעודי. קודם כל, רוב האוכלוסייה צריכה לדעת שבדרך כלל יש להם ביטוח סיעודי. זאת אומרת, די בזה שיש להם משלים או מושלם או זהב באחת מקופות החולים, בדרך כלל יש להם איזשהו ביטוח סיעודי כזה או אחר. אמנם הוא לא טוב כמו הביטוחים שירון מציע, שהם ביטוחים פרטיים ויש להם יתרונות אדירים כשלעצמם, אבל בדרך כלל לרוב האנשים יש רובד בסיסי של ביטוח סיעודי. עכשיו, למה אני אומר את זה? א', כי רוב האנשים לא מודעים לזה, כי הם משלמים את זה באופן אוטומטי, ועל זה חברות הביטוח הסיעודיות מסתמכות. הן פשוט דוחות את הקץ, הן לא משלמות אף פעם בזמן הצורך, או לא אף פעם, בדרך כלל לא, ואז בן אדם הסיעודי הולך לעולמו, והמשפחה שלו אפילו לא יודעת שמגיע להם כספים באופן רטרואקטיבי. אז אני רוצה לחדש לכם ולהגיד לכם את הדבר הבא. אם יש לכם בן משפחה שמצוי במצב סיעודי, דהיינו שהוא מתקשה במעבר מישיבה לעמידה, משכיבה לעמידה, מתקשה להתלבש ולהתפשט, מתקשה לאכול בעצמו, מתקשה לרחוץ את עצמו, דברים מהמין הזה. זאת אומרת שמי שהוא בא ואמר שאב המשפחה, אם המשפחה, חלילה אחד מהאחים הצעירים יותר, נמצא במצב סיעודי שדורש טיפול, בדרך כלל יש איזושהי חברת ביטוח סיעודית שאפשר לגשת אליה. עכשיו, עוד משהו מעניין. גם אחרי שאדם הלך לעולמו, ונאמר שבמהלך חייו או תקופתו הסיעודית לא מימשתם את הפוליסה הביטוחית שעמדה, עומדים לרשותכם 4 שנים אחרי מותו לתבוע רטרואקטיבית את הזכויות שמגיעות. 4 שנים? 4 שנים. הרי בדרך כלל לפי חוק חוזה הביטוח מדובר ב3 שנים. ב3 שנים, אבל לאור העובדה שיש פטירה, הפטירה מאריכה בשנה את תקופת ההתיישנות. אז יש 4 שנים. רוב האנשים באמת חושבים שזה 3 שנים, אבל זה 4 שנים. 4 שנים מיום הפטירה? מיום הפטירה, כן. זה מקנה זכויות משמעותיות. אז מה שאני מציע, אם היה מישהו במשפחה שלפני לכתו לעולמו, היה במצב סיעודי תקופה שארוכה מ3 חודשים, מיד שהתעורר אצלכם איזשהו דגל אדום, שווה לבדוק, שווה להרים טלפון לקופת החולים, שווה לבדוק אם היה שם ביטוח סיעודי. סביר להניח שחברת הביטוח תגיד לכם לא, אבל לפחות יהיה לכם במי להילחם, שזה אחד הדברים המרכזיים, ולכן זה באמת טיפ מאוד מאוד חשוב בביטוחים סיעודיים, ובהחלט ירון בר, סוכן הביטוח, צודק, כשהוא אומר שעדיף לעשות ביטוחים פרטיים, כי אז באמת קל יותר להתמודד איתם. רק שאלה קטנה ברשותך, בממשק, בתפר של ביטוח פרטי לסיעודי, כן, סיעודי פרטי לבין סיעודי קבוצתי, הדעת סוברת, ואני רוצה ככה להיעזר בך, שכשאני חלק מקולקטיב או קבוצה גדולה, לצורך העניין חלק מקופת חולים, 10,000 של מבוטחים, מיליונים של מבוטחים, הקופה עומדת מאחוריי, מסייעת לי, עוזרת לי בתביעה מול החברת ביטוח, אומרת לי, אתה הצטרפת דרכנו, אתה חלק מאיתנו, נחבק אותך, נאהב אותך, נתמוך בך, ניתן לך את כל הליווי והסיוע, לפי החיוך שלך אני יכול... ממש העלית בדעתי את הפרסומת של חמודי, רץ לי מול העיניים, שהוא מחבק אותך בביטוח הסיעודי. תראה, קודם כל, זה לא של קופת החולים, זה בדרך כלל או של דקלה או של כלל, והביטוחים האלה באמת, מהניסיון של המשרד שלנו, פשוט הם אומרים לא, יש להם 1,000,001 סיבות, רובן טכניות ומטופשות, הם פשוט אומרים לו, והם צודקים בגישה שלהם, מכיוון שהם מנסים לדחות את הקץ ולדחות את הקץ, ורוב האנשים מתייאשים, כי רוב האנשים, כאשר הם מקבלים מכתב מחברת הביטוח, שכתוב בו, אנחנו דוחים את הכיסוי הביטוחי שלך, אומרים, טוב, כנראה שאין לי כיסוי ביטוחי, וזה פשוט לא נכון. אני יכול להגיד לך מניסיון שלי עד היום, שכשחברת ביטוח אומרת לא, היא מתכוונת לאולי, וכשהיא אומרת לא, אפשר להוציא
סכומים משמעותיים של כסף שיכולים בהחלט א' לסייע לבן אדם שנמצא במצב סיעודי כדי לשפר את רמת חייו, וב' בוודאי לעזור למשפחה לממן את כל העזרה הסיעודית שנדרשת, כמו שירון באמת פירט את העלויות האדירות שמדוברות. תזכרו שיש ביטוח, יש במי להילחם, ובסופו של דבר מהניסיון שלנו, חברות הביטוח משלמות משהו. והמשהו הזה, כשמדובר בביטוח סיעודי, יכול להגיע לעשרות ומאות אלפי שקלים. וזה דבר שעוזר לך לחזור לרמת החיים שהכרת קודם, או לפחות להתמודד עם המצב הסיעודי הנוראי שאתה נמצא בו. אז יש כמה שאלות כאן, אבל אני יודע שלא התכנסנו היום לשם כך, אבל אם כבר העלית את זה, תוחלת החיים של אנשים סיעודיים, לפי הממוצע, לפי הסטטיסטיקה, עומדת על 3, 4, 5 שנים, תלוי מצב כמובן רפואי ותלוי גיל. וגם תלוי סוג פגיעה. ותלוי סוג פגיעה. ולכן אני מניח שעל פי הסטטיסטיקה הזאת, רוב הביטוחים הקבוצתיים בקופת החולים באמת נותנים פיצוי של 5 שנים. חלקם 3 וחלקם ראיתי גם הרחיבו עד 5. זה אומר בעצם ש5 שנים זה 60 חודש, נכון? אז מ-61 והלאה, אם אותו אדם נשאר סיעודי בביתו עם מטפלת צמודה או נשאר מאושפז, הוא בעצם לא יקבל מאומה, הוא לא יקבל שקל והוא צריך להסתדר לבד עם ההוצאות האדירות. זה נכון, ולכן אני מניח שירון דיבר איתך על הביטוחים הפרטיים שקשורים בעניין הזה, שא' הם בדרך כלל ארוכים יותר ותומכים יותר, והם גם ברובד שני. זאת אומרת שהם מוסיפים על מה שקופת החולים משלמת. אבל זה נכון. זאת אומרת, כשאתה קונה ביטוח קבוצתי, וזה לדעתי לא בעיה, אלא פשוט צריך לדעת מה המוצר שאתה קונה. כשאתה קונה ביטוח קבוצתי, אתה קונה מוצר מוגבל. אז כשלקוח יגיע אליך ויגיד לך, עורך דין לייזרוביץ' היקר, אבא, אמא, חמותי, מאושפזת כרגע, ופניתי לחברת הביטוח, הם כמובן סירבו, כי זה גישת מצליח, כמו שתיארת. ממש כך, ממש. אנא, עזור לי, איפה יש יותר סיכוי שאתה כעורך דין תוכל לסייע לו? בביטוח הפרטי שלו, או שמא מול הביטוח הקבוצתי שלו, או שמא מול ביטוח לאומי או משרד הבריאות, כי אין לו לא את זה ולא את זה, אבל הוא זכאי על פי החוקים והדינים, אבל גם הם לא כל כך ששים לתת. תראה, מול משרד הבריאות, אתה מדבר על המימון החלקי של המוסד הסיעודי שבו הוא נמצא. בדרך כלל אין לי כל כך הרבה מה לעזור, ואני מודה שהם ממש בסדר. זאת אומרת, הם בהחלט מסייעים לממש את הזכות. היתרון בחברות, סליחה, שאריות של מחלה, היתרון בחברות ביטוח פרטיות אולי, זה שיש לך סוכן מאחוריך. זאת אומרת, אם אדם כמו ירון בר עומד מאחוריך, אז הוא יכול בהחלט לעזור לך לממש את הזכות מול חברת הביטוח, אבל זה מגיע עד לקיר מסוים. זאת אומרת, סוכן הביטוח יכול לעזור לך לעבור מכשולים מסוימים, עד שאתה מגיע לחומה בצורה של מישהו במחלקת התביעות שמסרב לשלם, כי ככה, ממש. זאת אומרת, אני צריך להראות לך את מכתבי הדחייה, אני לפעמים פורץ בצחוק ואחר כך בבכי בגלל הסיבות שהם מסרבים. יש להם בטח ארסנל אדיר של סיבות, הם מאוד יצירתיים שם, נכון? משהו. באמת, אין גבול ליצירתיות של חברות בדחיות שהן דוחות. באמת, אני אספר לך אחר כך סיפור שאתה באמת תישאר עמום. כלומר, מצב רפואי אובייקטיבי של רופא, לא מטעמם, אלא רופא, נגיד אובייקטיבי, אם יש דבר כזה בכלל, ששם לא החתם, מיישב תביעות רואה את זה, לא עושה להם רושם. ממש לא עושה עליהם רושם. זאת אומרת, הם בדרך כלל שולחים אחות שבודקת את אותו אדם במצב סיעודי, ובאמת, לפעמים אני אומר, הלוואי ואני הייתי במצב כזה, זה ממש מצב נפלא, מה שמתואר על ידי האחות. ואתה רואה את הבן אדם שבר כלי, באמת, שוכב במיטתו, לא שולט בסוגריו, והאחות של חברת הביטוח אומרת שהכל פנטסטי ונהדר. אז עם זה צריך להתמודד. עכשיו, העצה שלי באמת, לטובת העניין הזה, כאשר מישהו מגיע למצב סיעודי, מיד תבדקו את הזכויות הסיעודיות שלו, מכיוון שיש חשיבות מהותית לכך שהדברים יתועדו באופן חי. זאת אומרת שכאשר האדם במצב סיעודי, יהיה כמה שיותר תיעוד על המצב הסיעודי שלו. אני אפילו ממליץ, למרות שזה קצת פוגע בפרטיות של האיש, אבל בכל זאת אנחנו צריכים לחשוב על התביעה שאנחנו נצטרך לנהל אחר כך מול חברת ביטוח בצורה. אני אפילו קצת הייתי מצלם בווידאו את המצב של האדם, כדי שאחר כך יהיה קל להציג בפני שופט לא ניירת רפואית יבשה, אלא אדם חי שנמצא במצב קשה. כאשר שופט רואה את זה לנגד עיניו, ההשפעה והאימפקט של זה היא אחרת לחלוטין. ולכן זה מה שהייתי ממליץ. בכל מקרה, אדם מגיע למצב סיעודי,
כדאי מאוד להתייעץ על הזכויות הסיעודיות שלו באופן חי, ותזכרו את הדבר החשוב, גם אחרי שהבן אדם הולך לעולמו, זה לא מבטל בכלל את התביעה שלו, או את התביעה של בני המשפחה שלו, לקבל את הכספים שהיו מגיעים לו כשהוא היה חי. אתה יודע, אתה חי את התחום הזה, אתה והשותפה שלך, קרן, ואני מניח לא יודע, או זה הטבע האנושי או שזה הישראלים, תמיד מגיעים כמעט ברגע האחרון. אחרי שכבר מישהו נכנס למצב הסיעודי והוא כמעט הלך לעולמו, אחרי שכבר דחו להם את התביעה, אחרי ואחרי ואחרי. כמה באמת יש להם את ההבנה, את ההפנמה של מה שאמרת כרגע, הבה ניגש למרק ולקרן ונעזר בהם בתחילת הדרך כדי לחסוך לעצמנו את כל מסע התלאות והאיסורים שכרגע אתה הסברת כל כך יפה, ובזכות הטלפון שמרק ירים, או מכתב שהוא יוציא, או התראה, או לצורך העניין כל פעילות משפטית אחרת, חברת הביטוח תיישר קו כבר מההתחלה ולא תארים קשיים לאורך הדרך. כמה זה קורה באמת? האמת היא שלשמחתי יש תוכניות כמו התוכנית שלך, שבאמת עוזרת למאזינים להבין את הזכויות המשפטיות שלהם בצורה טובה. שמע, כמו ביטוח לאומי וכמו חברות הביטוח, המידע הזה מוסתר מהציבור כמעט במכוון, במובן הזה שלמה שחברת ביטוח תיידע אותך על הזכויות שלה? הרי תצטרך להוציא כסף מהכיס אם אתה תדע על הזכויות שלך. ולכן אנחנו לפחות עושים את כל המאמצים כדי להפיץ את הבשורה, גם באמצעות התוכנית שלך, גם באמצעות האתר שלנו, גם באמצעות הפייסבוק שלנו. בכל המקומות האלה אנחנו מנסים כמה שיותר להגיע למצב שאנשים מודעים לזכויות המשפטיות שלהם, ומודעים לזה שטיפול נכון בזכויות המשפטיות בזמן הנכון יכול להביא פיצוי כספי הולם שיכול למעשה לעזור להם ברגעים הקשים שלהם, להגיע למצב קצת יותר טוב, תמיכה כזאת או אחרת כלכלית שבאמת תעזור להם לעבור את הרגע הקשה שבו הם נמצאים. יותר מזה, באמת, לצערי הרב, אני לא רואה איך אפשר לתת. אתה, בתור העורך דין שמייצג את הלקוח, יודע שהתביעה שאתה תגיש עבורו, תזכה את הלקוח בעשרות אלפי שקלים לחודש, במצטבר לאורך שנים, מאות אלפים, אולי אפילו מיליונים. חברת הביטוח בוודאי עשתה את האקטואריה הזאת. אתה יודע, זה מייחס איזשהו תחכום לחברות ביטוח שלשמחתי או לצערי לא קיים. אתה צריך להבין שההתנהלות בחברות הביטוח היא מול עורכי דין או פקידים שבאמת המטרה שלהם היא, הם נקראים מסלקי תביעות. זה הכינוי שלהם. המטרה שלהם היא לסלק את התביעה. לכם מכאן תביעה, אני לא רוצה להתמודד איתך. אני לא רואה מצב כמו שאתה מתאר בהלצה. מה שכן קורה, וזה קורה דווקא לחיוב, זה שכשאתה מביא את חברת הביטוח להבין שיש לה סיכון, היא תהיה מוכנה לשלם סכומים שהיא לא הייתה מוכנה לשלם קודם. זאת אומרת, הרבה מאוד פעמים חברות הביטוח צודקות, או לפחות צודקות יותר במכתבי התחייה שהן כותבות. אבל ברגע שאתה מנהל את המשא ומתן בצורה נבונה, ואתה מסביר להם בצורה מאיימת, ואתה צריך לראות את קרן ואותי בסיטואציה שאנחנו מדברים עם חברות ביטוח, אז הם מבינים שיש סיכון, והם מוכנים לשלם סכומים שהם לא היו מוכנים לשלם קודם. אז היות שאתם שותפים שניכם, אז האם יש איזה ערך מוסף, איזה כוח מכפיל כוח, זה ששניכם מגיעים לדיון, שניכם מגיעים לפגישה, שניכם מגישים לגישור, אולי בגלל שזה גם מגדרית, אתה גבר ואישה, יש לזה איזשהו יתרון? אני ככה שואל. יש לזה כמה יתרונות. קודם כל, מבחינת הלקוח, הוא מרגיש שהוא מקבל סוללה של עורכי דין, ויש לזה משמעות מאוד גדולה, כי אנשים שנמצאים ברגעים הקשים שלהם רוצים לדעת שיש מישהו שיתמוך אותם ויעזור להם ויהיה שם. וכאשר הם מקבלים סוללה של שני עורכי דין מקצועיים, זה סוללה בתחום שלנו, כאשר הם מקבלים סוללה של עורכי דין שניצבת מול הסוללה של עורכי הדין של חברות הביטוח, מאזן הכוחות הוא יותר סימטרי מאשר עורך דין אחד. דבר שני, אני לא רוצה לחשוף את כל שיטות המשא ומתן, נשאיר את הקלפים בשרוול. אבל בגדול יש יתרון אדיר לכך ששנינו יכולים לנהל את המשא ומתן גם בבית המשפט וגם בגישור, כי יש לנו דאבל כוח, והיכולת שלנו לנהל את זה בשיטות הגוד קאפ, בד קאפ וכל שיטות המשא ומתן למיניהן היא משמעותית הרבה יותר. ושמה, התוצאות הן אחרות לגמרי. אני זוכר את עצמי לפני שהייתי שותף של קרן, ואני רואה את התוצאות שאנחנו מביאים היום כשאנחנו שותפים ביחד.
זה אחרת, זה משמעותי. קרן, מפרגנים לך כאן, אבל זה, איך אומרים, זה... ומגיע לך על כל מילה, איך אומרים בסלע. ממש כך. זה לא סתם. אנחנו בכלל התכנסנו כאן היום כדי לשוחח על נושא אחר, שככה קבענו מראש, אבל, איך אומרים, הדברים לקחו אותנו וזרמנו לכיוון אחר, אבל זה טוב, כי הרחבנו והארנו גם בעין וגם באלף את הנקודה שרצית ופתחת בה. אני מרשה לעצמי לבקש ממך לחזור לכאן שוב בפינה אחרת, נוספת, בהמשך, לשוחח על אותו נושא שרצית לדבר עליו. בשמחה. יש כל כך הרבה נושאים חשובים לדבר עליהם כדי לעזור לאנשים לממש את הזכויות המשפטיות שלהם ולחזור באמת לאיכות החיים, שאני אשמח מאוד לשתף את המאזינים שלך. אז עורך דין לייזרוביץ', כל מי שככה הקשיב לך בקשב רב, מרק, ורוצה להרים טלפון למרק, ואני לו, מרק, תשמע, נגעת בליבי, אתה הצלחת להרטיט מיתר, ואתה עשית לי את זה, אני רוצה להיפגש איתך, ואני לא יודע איך אני באמת פה נפגש איתך. אני אשמח להפנות אתכם לאתר האינטרנט שלי, שכתובתו lbl.co.il, לייזרוביץ' ברק לא, קיצור. שם תוכלו לקבל המון אינפורמציה לגבי כל מה שדיברנו, יש שם טיפים, יש שם מאמרים, באמת המון אינפורמציה. או לחפש אותי בפייסבוק, מרק לייזרוביץ', יש שם גם המון טיפים שאני חולק עם המאזינים. ובאופן כללי, אני מאוד שמח לעזור ולתת אינפורמציה. זו התרומה שלי בחזרה. אז חברים, גם בגוגל אם תריצו את השם וגם בפייסבוק תגיעו לאותו מקום, לאתר, שם נמצא הפלאפון והמייל והפקס והמספר במשרד וכל האמצעים האפשריים כדי להגיע. אז אתם תוכלו להגיע לפרטים האלה דרך האתר ושם הכל נמצא. אנחנו רוצים להודות לך מאוד שהגעת לכאן במיוחד היום. ביקור תהנה בביקור שלך כאן בחולון במסגרת השהות שלך כאן אצלנו, ואנחנו ניפגש שוב בפעם הבאה. נאחל לך ולשותפה שלך קרן שבוע טוב ומוצלח, יום מקסים, ותודה רבה. תודה רבה לך. להתראות.